שלו. כן. אני רוצה רגע לחזור לגיא עזריאל שלנו. גיא, כבר מעל שעה וחצי שנתניהו וטראמפ נמצאים בפגישה. ממש ככה נווה, אבל עכשיו יוצאים נתונים מתוך הפגישה הזו. שימי לב כמה דברים מאוד מעניינים. טראמפ אומר, תמיד היו לי יחסים טובים עם נתניהו, לשאלה כמובן האם היחסים ביניהם התערערו. הוא מתייחס גם לדברים של קמלה האריס אתמול, הוא אומר, הדברים שלה לא היו מכבדים, ושימי לב, הוא אומר, יהודים לא צריכים להצביע לה. להמחיש לך עד כמה הוויכוח הזה בין נתניהו לבין קמלה האריס הופך להיות סוגיה גם במערכת הבחירות כאן בארצות הברית. טראמפ בהחלט מנצל את ההזדמנות הזו. ועוד מילה מאוד מעניינת של טראמפ לגבי המלחמה בעזה, הוא אומר, ישראל, אנחנו צריכים לנצח, הוא אומר, הכוונה לישראל, אם לא לנצח, יהיו עוד מלחמות, אפילו מלחמת עולם. ללמדך, כשטראמפ אומר לסיים את המלחמה, הכוונה היא בוודאי לניצחון של ישראל, ולא לניצחון ללא תנאים. בהחלט, תודה רבה. או לסיום ללא תנאים, כמובן. כן, תודה רבה, גיא עזריאל. עד הניצחון המוחלט. וכעת...